סרט אתה תעשה. כל הכבוד. מחי כפיים. הייתה עושה מחי כפיים, אומרים לך? כן. מחי כפיים. איזה ילדה, משהו. בראבו. כל הכבוד לנועם. וגם לשיר. שיר כבר גדולה, שיר יודעת לעשות מחי כפיים, יודעת לעשות הכל. כל הכבוד. חיים אומרים לך? כן. יודעת לעשות מחי כפיים, יודעת לעשות הכל. ושיר גם כן. אני חושב שהיא תינוקת, היא כבר גדולה. שיר כבר יודעת לוגריתמים. שיר המהממת. שיר המהממת. אתה יודע כמה שירים שיר יודעת בעל פה? לא היית שיר בעל פה, אתה יודע כמה... שיר.